זה לא יעזור, אם לא תבינו איך חושבים קונים, לא תצליחו למכור. אחד מהלקוחות שלי הוא בית תוכנה, וכשבחנתי את סל המוצרים שלו, המוצר הכי רווחי אצלו בסל מוצרים, זו תוכנת הבית שהוא מוכר ושהוא פיתח, שנותנת המון המון תועלת, וכל מי שרוכש אותה, נשאר איתו לאורך שנים ומשלם תשלומים חודשיים. עד כאן נשמע נפלא, רק שבשנה האחרונה הוא מכר שתיים כאלה, ואת שאר הדברים הוא מוכר פשוט את הזמן שלו בתור בית תוכנה, מה שלא כלכלי בכלל. כשהתחלתי לברר למה המצב הוא כמו שהוא, הבנתי מיד מה הקושי. הדרך שבה הוא מציג את התוכנה, הוא אומר, קודם כל אתה משלם לי 30,000 שקלים בשביל ההקמה וההטמעה, ואחר כך מהשנה השנייה אתה מתחיל לשלם לי תשלומים חודשיים של נאמר 500 שקלים. אמרתי, תשמע, במקום לגבות מהם 30,000 שקלים במכה אחת, בוא תגיד להם משהו אחר, בוא תגיד להם שזה עולה להם סך הכל 2,700 שקלים לחודש בשנה הראשונה, ולמעשה אתם תתחילו לשלם 500 שקלים החל מהשנה השנייה, מאחר והשנה הראשונה כוללת את ההטמעה. 2,700 שקלים לחודש זה כפול 12, זה הרבה יותר מ-30,000 שקלים. אבל כשבן אדם שומע 2,700 שקלים, הוא אומר, בזה אני יכול לעמוד וזה נותן לי את התועלת. לא רק זה, בן אדם אומר, אוקיי, כשאני אשים את התוכנה, כמה כסף זה יכניס לי בנוסף בחודש, בכמה זה יעל לי את העובדים שלי, קל לו מאוד לקמת את זה. 30,000 שקלים זה סכום שהוא צריך להערך אליו מראש, וכשהוא שומע 30,000 שקלים הוא נבהל. אומר לי, אבל אלעד, הבנתי, הקונספט מאוד ברור, לחלק את זה לתשלומים, זה כמו ה-990 הזה של רמי לוי? אז לא, זה לא כמו ה-990, פשוט צריך להבין איך אנשים חושבים. אומר לי, ומה יהיה עם התזרים? אמרתי לו, עם התזרים אין שום בעיה, אתה פשוט מגדיר שזה חובה שזה יהיה בכרטיס אשראי. זאת אומרת, איך זה עוזר לי שזה בכרטיס אשראי? אני עדיין צריך את המזומן, יש לי הרבה שעות הטמעה. איך שאני מתקין את התוכנה? אמרתי לו, אז תעשה ניקיון. ופה תבינו שרוב בעלי עסקים עדיין לא יודעים מה זה ניקיון. ניקיון זה לא מלשון לנקות את הבית, אלא זה מלשון לנקות את התשלומים. ואני אסביר מה הכוונה. מה שהוא לא ידע, ואולי חלקכם גם לא יודעים, זה שיש לכם אפשרות לעשות הסדר מול חברת האשראי. להגיד להם, אמנם אני סולק ומחלק ב-12 תשלומים שווים את כל העסקה, אבל אני מבקש שכל התשלום ייכנס אליי תוך שבוע במזומן. חברות האשראי מתפרנסות מזה, מאחר והן יודעות שסליקה של עסקה היא עסקה בטוחה ברגע שהיא עברה, אין להם שום בעיה לתת לכם כמקדמה את הכסף, בדיוק כמו שבנק מנקה את הצ'קים. למעשה, 2,700 שקלים כפול 12 הם הרבה יותר כסף מ-30,000 שקלים, ומכילים בתוכם אפילו את הסכום שאני מוכן לשלם עבור ניקיון ולתת את זה ללקוח בתשלומים, ואני מקבל את זה במזומן. יתרה מכך, אפשר להציע שני מסלולים ללקוח. אני אומר לו, אפשר לשלם את זה ב-12 תשלומים שווים של 2,700 שקלים, או לקבל הנחה של ככה וככה אחוזים, או ככה וככה אלפי שקלים. תודו שזה נשמע אחרת לחלוטין מלהציג, העלות של התוכנה זה קודם כל הטמעה 30,000 שקלים, ואחר כך בשנה השנייה תשלם לי חודש בחודשו 500 שקלים. המחסום הזה של להתחיל ב-30,000 שקלים הוא נשמע אדיר. בן אדם חושב תמיד מה יורד לו בחודש ומה הוא יכול להתמודד. 30,000 שקלים, הוא אומר, אני לא יכול כרגע להיערך לזה, אני אמשוך עם הטבלאות אקסל שיש לי, עם התוכנה שיש לי עוד הרבה זמן, עד שיהיה לי 30,000 שקלים בצד. לעומת זאת, כשאתה אומר לו, זה רק 2,700 שקלים, אין שום בעיה, עם זה אני יכול להתמודד בקלות. תמיד תחשבו איך הלקוח שמולכם חושב במקום מה אתם צריכים. וכשאתם צריכים כסף, תזכרו שלפעמים אפשר לנקות תשלומים. כל חברת אשראי תשמח לעשות לכם את זה בשמחה. יש תחומים בודדים שהם יסרבו, כי הם מפחדים שיהיה אחר כך מה שנקרא צ'ארג'בקים, הכחשות עסקה, אבל זה כבר נושא לשיחות אחרות. לרובכם, אם תתקשו ותגידו, אני רוצה לתת 12 תשלומים או 18 תשלומים ללקוחות שלי, אבל לקבל את הכסף במזומן, הם יסכימו, ואתם סך הכל צריכים לגלם את זה בעסקה עצמה. אני מקווה מאוד שעזרתי, לכו למכור, ותמיד תחשבו איך הצד השני חושב ומה יקל עליו, במקום לחשוב רק מה טוב לכם. החוכמה זה למצוא את נקודת הממשק בין שניכם, ואז כל העסקאות זורמות. אם אהבתם, אתם מוזמנים לעשות שיתוף לסרטון. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.